שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים לכם באתר שלנו וגם בערוץ היוטיוב, ואנחנו נזמין אתכם גם ללחוץ כאן על הקישור הקטן הזה ולהצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. ככה תוכלו לקבל את הסרטונים ראשונים לפני כולם ישר לטלפון שלכם וגם לשתף לכל העולם, אז כדאי ללחוץ ולהצטרף. הדרמה הפוליטית של השבוע הזה היא הסירוב העיקש של שר הביטחון גלנט לקיים את ההסכם הקואליציוני ולהעביר את האחריות להתיישבות ביהודה ושומרון, למינהל האזרחי, לשר האוצר סמוטריץ' כפי שסוכם כדי לנתח את האירוע הזה. ומה צופן לנו העתיד בהקשר הזה? נמצא איתנו כמדי שבוע עורך העיתון בשבע, עמנואל שילה, שלום. שלום זיו. אז בוא ננסה רגע להבין, הכותרות מאתמול בערב היו שנתניהו, אחרי שישב עם השניים, קיבל החלטה לכפות על גלנט לקיים את ההסכם הקואליציוני ולהעביר הלאה את האחריות. זה באמת מה שקורה החל מהבוקר? תראה, אני לא עודכנתי בפרטים האחרונים, אני בטוח שיהיו עוד גורמים בתוך המערכת שינסו להרים קשיים. אבל ככל שמדובר בגלנט עצמו, אז זה נראה שנתניהו באמת כופף אותו או אילץ אותו לקיים את ההסכם הקואליציוני, בסופו של דבר על זה מדובר. כל מה שסמוטריץ' דורש כבר סוכם ונכנס לתוך ההסכם הקואליציוני, אז גם מבחינת הצדק והפורמליות, אבל עוד יותר מזה, מבחינת יחסי הכוחות הפוליטיים, גלנט ניהל כאן איזשהו קרב אבוד בעצם. אז זהו, אז בהקשר... לסמוטריץ' יש... אני חייב לשאול בהקשר הזה, אני מכיר את ההיסטוריה של נתניהו ושל הסכמים, בניגוד למוניטין שהשמאל מנסה להדביק לו, ראינו אותו שוטל באחת מערכות הבחירות את אורלי לוי, אשת שמאל שכיהנה במפלגה של גנץ, רק כדי לקיים איזושהי הבטחה, וזה על הראש של הבוחרים וחברי הליכוד, אותו דבר בעוצמה קצת פחות כואבת אולי עם עידית סילמן, והנה פה אנחנו רואים שר בכיר בממשלת נתניהו שאמור להיות כפוף, פשוט עושה מה בראש שלו וצריך ממש התערבות מפורשת של ראש הממשלה כדי לקיים התחייבות. תראה, אם אני רוצה ללמד זכות על גלנט, אני אגיד שאחרי שמערכת הביטחון, כולל רמטכ"ל יוצא ורמטכ"ל נכנס וכל מיני גורמים אחרים, לחצו עליו ואמרו לו אסור לך להשלים עם זה בשום אופן, אז הוא היה צריך לעשות קולות שהוא נאבק על זה, ומה אני יכול לעשות? כוחות חזקים ממני הכריחו אותי להסכים לדבר הזה. אני מבחינתי לא הסכמתי, זה אם אני רוצה ללמד זכות. יכול להיות שבאמת, כמו רבים אחרים, היה לו קשה לוותר על חלק מהסמכויות של משרדו, למרות שמשרד הביטחון זה משרד ענק, עם משאבים ענקיים, ועם אתגרים ענקיים, בוא, סמוטריץ' לא מתערב לו בעזה, ולא מתערב לו בצפון, ולא מתערב לו מול איראן, ולא מתערב לו ב... בסדר, יש משבצת מאוד מאוד מסוימת של המינהל האזרחי, של ההתיישבות היהודית, נניח של שטחי C ביהודה ושומרון, כי זה גם אכיפה מול הפלסטינים, אז בסדר, כל אחד רוצה יותר סמכויות, אף אחד לא אוהב שמסתובבים לו במשרד בין הרגליים, אבל מה לעשות, יש הסכם קואליציוני וצריך לכבד אותו. איך זה הולך להיראות עכשיו בשטח, בפעם הבאה שכמה נערים עולים על איזו גבעה, ובהינתן שלא מדובר בקרקע שהיא בצורה מובהקת, שייכת באופן פרטי לערבים מהאזור, אנחנו נראה את בצלאל מצליח לבלום הריסות, לבנום פינויים, בפעם הראשונה מזה עשורים? אני לא חושב שצריך להגיע למצב שבו כל ילד בן 17 שיש לו יוזמה ומרץ ומוטיבציה יכול לקבוע עובדות בשטח ומדינת ישראל מיישרת קו עם זה. ברגע שמדיניות הממשלה היא לטובת ההתיישבות ולפתח את ההתיישבות ולהכיר במאחזים הבלתי מורשים, להסדיר אותם ולבטל את חוק ההתנתחות ולהכשיר את חומש ולבנות הרבה יחידות דיור ביישובים, אז ברור ש... ולא פחות מזה גם שלא תהיה איפה ואיפה כשמדובר בבנייה בלתי חוקית של פלסטינים. אז כן, אני מאמין שבמצב כזה גם סמוטריץ' לא ייתן לכל אחד לבנות איפה שהוא רוצה, גם אם הוא יהודי ורוצה ביישוב הארץ, סליחה, ולא תמיד זה גם באמת נכון, ולא תמיד זה הזמן הנכון, אני מניח שסמוטריץ' ידע יותר טוב להידבר, וברוב המקרים
לטפל בדברים כאלה, ביוזמות כאלה, בדרכי שלום. בכל מקרה, זה בוודאי לא צריכים להיות פינויים אלימים, וכמו שאנחנו רואים, אלא לעשות את המינימום, אבל אני לא חושב שמכאן ואילך, כל מי שירצה יוכל לבנות מתי שהוא רוצה ואיפה שהוא רוצה. לא, חוק וסדר צריך להיות גם תחת סמוטריץ'. אימאל, אני רוצה לעבור נושא רגע ולשאול אותך, אנחנו שבוע הוא קצת אחרי סערת פסק הדין של דרי, והרושם שמתקבל הוא שמהממשלה הזו, הקואליציה הזו, ספגה את המכה הקשה, ממשיכה הלאה, הכותרות כבר במקום אחר, הקשב של הממשלה במקום אחר, ככה זה הולך להיות, בג"ץ יעשה מה שהוא רוצה והממשלה פשוט תספוג ותמשיך? אני מניח ומקווה שאחרי שהיוזמה של הרפורמה של לוין תעבור, ביחסי הכוחות בין מערכת המשפט והיועמ"שים לבין הכנסת והממשלה יוגדרו מחדש, אז יהיה הזמן לנסות ולראות איך ניתן להחזיר את דרי לשולחן הממשלה. כן. אוקיי, טוב, אמנואל שילה, עורך העיתון בשבע, ניתוח קצר, כי אני חייב לומר שהכותרות הפוליטיות של השבוע הזה לא היו מאוד דרמטיות, אז הניתוח הפוליטי קצר בהתאם, וגם אתה צריך לשתות כוס תה עם דבש קצת נראה לי, עם הגרון שהבאת לשידור היום. אז אני אגיד לך תודה רבה ושבת שלום, תודה שהיית איתנו, אמנואל. תודה רבה, תודה רבה. וזהו, ולכם צופות וצופים יקרים, אנחנו גם נגיד תודה רבה שהייתם איתנו, נזמין אתכם להצטרף אלינו באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה, שבאמצעותה, אם אתם נרשמים, אתם יכולים לקבל את התכנים שלנו ראשונים, לפני כולם, וגם לשתף אותם בצורה הכי קלה והכי יעילה, אז קדימה, להצטרף, להיחשף, חכים לכם שם. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.